אנחנו משחקים עם קליעה למטרה בזוגות. אני עם אח שלי אורי ורני עם סבא שלי שהוא היה צלף. אוקיי. שנייה רני, שנייה. זה סופרים. תראה איזה פיתות מדהימות. הנה רני זרק. 1, 3, 2, 9, 15, ועוד 7 זה 23. סבא כבר 20. לא אוכלים כמעט. אוקיי, יאללה עכשיו. יורד, אוקיי. מצליח להגיע ל-87 קצת. פעם כזה. אוקיי. 88, 9. אבל נהנים. לך אחורה. מי זורק עכשיו? אני. אוקיי, יאללה, אני זורקת את כל החצים האלה. יאללה. חזק לזרוק, יאללה. חזק, זה יהיה יותר גבוה. יאללה, חזק יותר. יופי. אוקיי, עדיין, עם היד באמצע תעשי יותר יותר, חזק, לא עם מדויק. הגוף, עם היד ככה, פוף, חזק כאילו. לא, יאללה. לא, תכווני. כן, יאללה, תכווני. קודם עשית טוב יותר. קדימה, תעשי לא, כמו תעשה גם קודם. עכשיו טוב. יופי. עם יפה. היד, יופי, תראי מה זה. יפה. עם היד עושים חזק. 8. יפה. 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 זהו, אין לי עוד. וזה, יאללה, קחי את הטלפון. וואי, כמה יפה. כמה יפה. 1, יש שם על הרצפה, תרים, רני, תרים הרצפה. 2, לא, אל תשמעי, זה מיד שאתה מושך את זה. 3, 9. עדיין 3. אורי לירד מ9. לא, הוא שם את זה על 9 קודם. 11, 17, 22, 25. 25. יש לי 25. ולנו 23 ותראו את סבא. ולרני יש 26. היי, לא בטוח, יהיו לה אחריי. אוקיי, עכשיו סבא סבא עושה. צריך לפשל קצת יחסית לסבא, כי סבא טוב. אבל הוא היה צלף, זה לא פייר. היית צלף. 8. אני יכול לוותר. אוקיי, כן. הפסדתי. אבל זה לא פייר שרני עם סבא. עוד 9. אוקיי. כמה? בוא נבדוק. כמה? אוקיי, אז 3, 9, 17, 25, אז זה 7, אז זה 32, כבר יותר מומחים. כי זה סבא, וסבא היה צלף. 40 ועוד 18. זה 9, ו9 זה 18, מה שאומר ש58. זה לא פייר שסבא היה צלף. 58 ועוד 23, זה 81. אתם יודעים מה? לעשות לכם עוד ניסיון? אוקיי, עכשיו אורי... לעשות לכם עוד... רני, אחורנית. יאללה. עכשיו אורי זורק. יולה, אחורנית. עכשיו אורי זורק. יולה, לעשות לכם עוד ניסיון אחרי אורי? אם אתם רוצים? אורי, תחזיק ביד כמה. קצת נקודות. כל פעם תתכופף. אורי רוצה ש... כן, הפסדתי. אורי, תנסה פעם, כאילו תזריחה במקום לעשות ככה, לעשות ככה. ככה. תנסה פעם לעשות את זה. בסדר? כן, בכיף. אני אעזור וואי, לכם זה גם. באותו חורס נעלה, תראה מה זה. אני אעזור לכם גם אחרי הניסיון אל שלו. תמהר, רני, תזוז אחורנית. הלך, גם אם אני מוסיף פעמיים 10, הפסדנו. יפה, כל זריקה משתפרת, אורי. עופר, כמה יש לך שם? מה? יש לך פה 2 שקיות. לדעתי עוד. 6, מה, לילד זה להתקרב? לא. ויש לכם ביחד גם עוד 12, 18, איזה כיף, תראו כמה פעילויות אתם עושים ביום אחד. סוף הקיץ או לא? 64, 41, שזה יפה, אבל לא. מה איך? כל הכבוד לאורי. היה לכם עוד 25, כמה זה שווה ביחד? 66? ניצחתם. לא. כן, בשביל לשים טיפה על הקמח שאני מכניס. רצו, אתה נותן להם את הניצחון? לרני היה, לסבא היה 58 לבד. טוב, לא נורא. תן כבוד, רני, תן כבוד.